בפעם השנייה בתוך פחות משבוע ישראל תוקפת בעומק סוריה לפי פרסומים זרים. مصدر عسكري قال انه في تمام الساعه الواحده وثلاثين دقيقه من فجر اليوم نفذ العدو الاسرائيلي عدوانا جويا برشقات من الصواريخ من شمال الجليل. התקיפה כוונה הפעם לאזור זבדני מצפון מערב לבירת דמשק בקרבת הגבול הלבנוני. מדובר בציר הברחות נשק מוכר בין סוריה ללבנון שמיועד לארגון חיזבאללה. האזור כבר הותקף בשנים האחרונות. تلك المنطقه هي تحت سيطره حزب الله اللبناني بشكل شبه كامل. المستهدف قد يكون حزب الله اللبناني ومستودعات حزب الله اللبناني. צבא סוריה כהרגלו ניסה להדוף את המתקפה באמצעות מערך הנ"מ. وقد تصدت وسائط دفاعنا الجوي لبعض صواريخ العدوان الذي اسفر عن ارتقاء شهيد وجرح ثلاثه جنود. אך נראה שהתקיפה כוונה לאמצעי לחימה מתקדמים שארגונו של נסראללה ניסה לשים עליהם יד. היא מתרחשת ימים ספורים אחרי שהוא התרברב במהלך ראיון בשדרוג ארסנל הטילים שלו. لكن من سنه الى الان هذه القدوه تضاعفت. بدي اقول اولا اذا الاسرائيلي عم يحكي نحن خايفين ومرضوعين طب ليش مكملين بموضوع مشروع الصواريخ الضيقه اللي اعتبره هو تهديد وجودي. כל זה מתרחש בזמן שבטהרן מציינים את יום השנה הראשון לחיסולו של מפקד כוח קוץ במשמרות המהפכה, קאסם סולימני, אדריכל הנוכחות האיראנית בסוריה ובאזור. מה אתה אומר לו? מה אתה אומר לו? לא ייתכן שמדובר בתקיפה הישראלית האחרונה בסוריה השנה, אך נראה שגם בשנת 2021 תידרש ישראל לפעול בשטח סוריה כדי לסכל את תוכניות איראן וגרורותיה.